פתח תקווה, ערב טוב קהל קדוש, בעזר השם יתברך, בשם השם נעשה ונצליח. הקדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל הקדוש שנמצא כאן, בכל הברכות כולם ובכל מילי דמיטב אמן ואמן. קהל קדוש, תראו, אני את השיעור הזה שהכנתי, שקלתי אם להכין אותו ואם לדבר אליו. מצד אחד, אנחנו נמצאים בתקופת אבלות מאוד קשה בעם ישראל. אנחנו נמצאים ברגעים מאוד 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 קשים. עכשיו, כשאני אומר תקופה מאוד אבלה, זו תקופה עצובה. עכשיו, מותר להתאבל בתורה, מותר להיות אבל. מותר לשבת אבלות. מותר לנחם אבלים. מותר להצטער בצער החבר שלך, ההפך, זה מעלה גדולה. אבל ואבל גדול, אסור ליפול לעצבות. זאת אומרת, ליפול לעצבות, אתה מגיע למצב שאתה הופך להיות לא נעים לסביבה שלך, לא נעים לעצמך, לא נעים לכל מי שמכיר אותך ולזה שנתן לך את הנשמה בגוף שלך. אתה הופך להיות אדם חלש. תראו, המזמינה של הערב לא רוצה שאזכיר את שמה, ואני מכבד לו להזכיר את שמה, וזה שתרם את התוספת לערב לצילום ועריכה כאן, גילאור יוסיפוב אמר לי, מה שהמזמינה רוצה, תדבר, העיקר שנשמח את ישראל. אז שהוא אמר לי, העיקר שנשמח את עם ישראל, אמרתי, וואו, זה השיעור, על שמחה. למה? כי כשאדם בשמחה, הוא יותר נעים לחברה שלו. המזמינה רצתה שיעור על אדם לחברו, בן אדם לחברו. ואני חושב שאדם נמצא בשמחה, הוא יותר נעים לחבר שלו. עובדתית זה ככה. עצבני, לא נעים לאף אחד. עצוב, עושה רע לכולם. לא שמח, לא שמח סביבו. כולו בלעת, אף אחד לא רוצה להיות לידו. אז הוא עושה את כל הטעויות, הוא פוגע, הוא מעליב, הוא לא יודע מה, למה? אין לו שמחת חיים. אדם שיש לו שמחת חיים ומתעסק בשמחת חיים שלו, וטוב לו. אם טוב לו, טוב לסביבה שלו. רוב האנשים ששמחים, שמח למי שעומד לידם. רוב האנשים שטוב להם, טוב למי שיושב סביבם. זה משהו בחיים שאולי זה לא 100%, אבל רוב האנשים, רוב החיים על בשרי למדתי. מי שיש לו שמחה, שמח למי שלידו. למי שיש עצב, עצוב למי שלידו. מי שעצבני, הופך את כולם לחולים לידו. קשה לחיות עם אדם עצוב, יש לך חיים עצובים. קשה לחיות עם אדם עצבני, יש לך חיים של עצבים. קשה לחיות עם אדם שהוא לא סבלני, יש לך חיים מלאים בסבל ויסורים. אבל להיות עם אדם שיש לו שמחת חיים, רוב הזמן יהיה לך שמחה בחיים. כי שמחה זה כוח. תראה, איגור, אני נותן לך על הבשר שלי, לא של קרוביי ומכריי. אני רונן שאולוב, אומר לך. בימים שהייתי עצוב והייתי, לא היה לי כוח לקום מהמיטה, לא היה לי חשק לצאת לעבודה, לא היה לי חשק לדבר עם אנשים שהיו צריכים אותי או פנו אליי, הייתי קצר עם אחרים. כשהייתי עצוב, אנשים סביבי פשוט היו לא רגילים למה שהם רואים. כי כשאתה עצוב, אתה חלש. כשאתה עצוב, אין לך כוח. אומרת הגמרא, רבי נחמן אומר, עצבות זה כמו אדם שיקור. אדם שיקור ששוטה והוא שיקור, הוא חזק או חלש? אתה עושה לו ככה עם האצבע, הוא נופל. הוא בא להרים את היד להחזיר לך על סתירה שהבאת לו, ייקח לו 4 שעות עד שהוא יגיע לאף שלך. למה? אדם עצוב זה אדם שיקור, ואדם שיקור זה אדם לא מיושב בדעתו, חלש מאוד בכוחו. עצבות זו חולשה מטורפת, עצבות זו מחלה נוראה. עצבות, אני אומר לכם, אישה שחיה עם גבר עצוב, היא פשוט מסכנה. ילדה שיש לה אבא עצוב, היא ילדה אומללה. בעל שיש לו אישה עצובה, זה בעל גמור. ילד שיש לו אמא עם עצבות, זה ילד מתוסכל של החיים. שימו לב שכל החוסר נעימות וחוסר כיף וחוסר שלמות וחוסר, ושאתה רואה בן אדם מתייחס לא יפה ומתנהג לא יפה ומתאכזר ולא אכפת לו ולא דואג לך ולא, כל זה תלוי במעלה אחת שיש באדם חלילה מגרע רע, וזה עצבות.
אני על הצפות לא באתי לדבר היום. באתי לדבר על המעלה ההפוכה, מעלת השמחה. כשיש לך שמחה, אתה יכול לעבוד את השם ולהיות בן אדם הרבה יותר טוב לאחרים. אתה יכול להתחזק מאוד בבן אדם לחברו, כי כשאתה שמח, אתה לא מתוסכל. כשאתה שמח, אתה שלם. כשאתה שמח, טוב לך. ושטוב לך, ושאתה שלם ולא מתוסכל, וסבבה לך, אז אתה עושה סבבה לכולם. כי התקופה הכי יפה גם של אדם לחברו, זה מתי שלך שמח, אז שמח לחבר שעומד מולך. זה ודאי לכל אחד שיהיה בשיעור הזה, ככלל, לפתיח של השיעור. קהל קדוש, שאני שקלתי מדבר בשיעור הזה, זה לא תקופה שמחה. אבל זו תקופה שצריך להוציא ממנה, דווקא מהעצבות הזו, להרים אנשים לשמוח בה. נכון, היא תקופה כואבת. אתם יודעים, פעמים בודדות בחיים שלי הרשיתי לעצמי לשתות. כן, שחר. ממש פעמים בודדות. זה היה ברגעים מאוד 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 שמחים. אני לא אחד שאם יהיה לי איזה קצת עצבות או קצת צער, אני אחזיק בקבוק, אני לא שם, ברוך השם. זכיתי, אני לא צריך על אלה שכאלה, זה מחלה נוראה. אלה שמטפלים באנשים כאלה והם גומלים אנשים מסמים, אומרים שלגמול אדם מאלכוהול בלתי אפשרי, מסמים עוד כן, ברמה כזו. אז אני ברוך השם לא אדם שנופל לבקבוק ואוהב בקבוקים ושחר, הבקבוק היחיד שאני מאוד אוהב זה זירו. ואני רוצה להגיד לכם, פעמים בודדות בחיי, כן שתיתי וכן הרשיתי לעצמי להרגיש חופשי. אם זה באירועים, אף פעם לא, למשל, בן שלי התחתן, אז בחתונה, אני לא, בחיים לא, מה פתאום? 600, 500 איש, 700 איש, אני לא ארשה לעצמי לעשות, אני יודע איך אני מתנהג כשאני קצת שותה, אני מתחיל לבכות ומחבק את כולם, ואני נהיה כזה, אני מכיר את עצמי, צריך לדעת, אומר שלמה המלך, ידע צדיק נפש בהמתו. בשביל להיות צדיק, צריך לדעת איפה אתה בהמה, שלא ליפול למצב של חטא או ליפול למצב של בושה, להישאר במקום הגבוה שלך. אז אני לא צדיק, אבל אני יודע איפה אני מתחיל להתנהג ככה בצורה של יותר מדי לבביות ודמעות, ואני, מה זה לא נעים לי? אחר כך אומרים לי, אתה יודע כמה בכית, בן פורת יוסף, ואני אומר, מה באמת בזה השתבח שמולד? אבל היו לי ימים כאלה בודדים בחיים, ובאמת הם היו ימים שמסיבת רווקים של הבת שלי, שהחתן שלי עשינו לו, לפני שנה וקצת, המסיבת רווקים של הבן שלי, שלפני שלושה חודשים, איגור דווקא ישב לידי כפר עליו בשיוש, אז כן קצת הרשיתי לעצמי, סוכות, כן, ככה בקטנה, אני ימים כאלה מיוחדים הרשה לעצמי, ואתם לא תאמינו. אני בחיים שלי לא שותה, אתה יודע, זה אומר, זה יום שאני יודע, אין לי שיעור תורה בערב, ומחר, יש לי מחר איזה אירוע, אז אני לא... אבל אני לאחרונה ככה לומד יותר ועובד על מידת השמחה, כי אמא שלי מעידה עליי שאני ילד עם שמחת חיים. מגיל קטן, צחוקים וזה, חיקויים של אנשים, מצחיק את המשפחה תמיד. אני לא בנגיד בשבת, אז אמא שלי חס שלום, אבל אבלה לגמרי. אין לה חיים בלי זה. ברוך השם, כן. ואני אספר לכם משהו שלא רוצה לספר מול המצלמות, אבל אני אספר לכם. לפני שבועיים בדיוק, אני מגיע ללוד, לשיעור תורה בבית, שחייל כבר כמעט חודש לא היה בבית, לא עונה לטלפון, לא יודעים מה איתו. ואני מימיי לא הרשיתי לעצמי, בטח לא לשתות מול זרים או לא לשתות בשיעור תורה, ואמרתי, רבותיי, ראיתי אנשים בלחץ, הורים בלחץ, הקהל, היה שיעור מדהים, באמת, היה שיעור מיוחד. אני לא יודע אם מישהו פה היה בשיעור הזה, היה בתוך בית. מפוצץ אנשים, והיה כזה, וראיתי את ההורים בלחץ, ואמרתי, תקשיבו, רבי נחמן כותב, פלא עצום, כשאדם נוטל על עצמו, לוקח על עצמו, דוגמה אישית מול חבריו, לוקח עכשיו דוגמה אישית ורוצה להראות דוגמה אישית, לאנשים סביבו, ידע שמשפיע הוא בדוגמתו על הסביבה אשר מתבוננת בו, שידע. עכשיו אנשים שומעים אותך, אתה הזמר שלהם, אתה הרב שלהם, אתה לא יודע מי אתה שלהם, והם תופסים ממך, אתה משפיע עליהם.
ועכשיו אתה עומד מול כמה, ואתה משפיע, אתה זה שעכשיו שומעים אותך, מדבר, מרצה, דורש, אומר, מסביר, מייעץ, שר, מנגן, לא יודע. אומר, יש לו כוח השפעה גדול על הסביבה שלו. מה צריך אדם לעשות בעת עת כזו? מיד להרים את מעלת השמחה. כי השמחה מביאה תקווה ואור לעולם, שנאמר יצאה השמש והיה אור. אדם שמביא שמחה, אז הוא מביא אור. אדם שאתה יושב לידו וכל היום ככה בוכה ומבכיין ונמאסתי ואין חיים ואני לא ודאי. כאן מה אפשר לשמוע את זה? כבר נמאס לך. זה גם לא מביא תקווה. אז ראיתי שהסביבה שם באותו רגע הייתה בלחץ, עצובה, מתוחה, ילד בעזה. אמרתי, וואלה, אם היה פה ערק עם לימוננה, הייתי נותן שלוק. למה? שבוע לפני, מישהו שאוהב אותי והתגעגע אליי, כי לא הייתי פה 25 ימים, אז שם לי כוס עם מים. ואני שתיתי, וזה היה ערק. וכמעט הקטתי את החיים שלי, זה היה באמצע שיעור טוב שזה לא היה מצולם. אמרתי לו, מה אתה עושה? אמר לי, זה נקמה ל-25 יום. רצינו לקבל אותך קצת עם זה וזה. מה קרה לי באותו רגע? לא משנה, מחלתי לו, זה אהוב ליבי, מחלתי לו. אז סיפרתי להם את הסיטואציה, פתאום הביאו לי ערק ולימונדה. לימוננה כזה, שמתי ממש ככה איזה שתי טיפות. ואז אמרתי בלב, אבא, יין ישמח לבב אנוש. השחר עושה שמח בלב של האדם. וכשם שאני אשמח אותם בזה שאני ככה ירים כוסית לחיים מולם, ואני אשמח בעצמי, תשמח אותם שיהיה להם נס וישמעו מהבן שלהם. ככה אמרתי בלב. בחיים שלי 10 שנים אני דורש מול קהל, בחיים שלי אפילו כוס יין לא החזקתי, אפילו לא משנה מה, לא ראוי. לקחתי, אמרתי להם, חבר'ה, אני לא רואה פה אף אחד, לחיים, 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 לא יודע מי שותה איתי, בכבוד אני מזוג לכם. תתי שלוק קטן, וואלה, היה טעים. אמרתי בלב, אבא, כמו שעכשיו הייתה לי שמחה, שגם להם יהיה שמחה. היה לי באותו יום כמה שיעורים, חזרתי הביתה בבוקר, אני מקבל הודעה מאחות של החייל שהיא הזמינה אותי. והיא אומרת שפשוט לא להאמין. המעלה של השיעור תורה והמעלה של השמחה שהייתה בבית ושהרב הרגיש והרים כוס לחיים, לא שמענו מאחי. לא קיבלנו הודעה מאחי, גם לא שיחת טלפון. ובבוקר שלכן נכנס הביתה ואמר שלום. אתם יודעים, זה עשה לי כזה שמח, שאני הבנתי את מה שכותב רבי נחמן, מה שכותב את כל התורה, שאין מעלה גדולה בכל המעלות של נפש האדם, מיום בריאתו ועד יום מותו, כמו המעלה שנקראת מעלת השמחה. לכן אומרת התורה, ואני החלטתי כן לדרוש על המעלה הזאת, כי אנשים פה עצובים, אתמול הייתי בפתח תקווה וראיתי אבא שקבר נפש פעם שלישית קרובה. לפני 19 שנה קבר אישה, לפני 3.5 שנים קבר את הבן הקטן בתאונת אופנוע, ושבוע שעבר, לפני שבועיים, קבר את הבן במלחמה הארורה הזו בעזה. נכון, הייתי אצלם בבית אתמול. בסדר, היום עד כאן, זה בסדר. יש פה מי שהיה שם אתמול שהוא כאן היום? כן? אתן, נכון? בעזרת השם בסוף השיעור, בסדר? בעזרת השם. בעזרת השם. קהל קדוש, אני כן אדרוש פה על מעלת השמחה, ואני מקווה שנצא מכאן לשמחה, ששון ועיקר, אמן ואמן. אומרת התורה הקדושה, חודש כסלו, חודש שבו ניסים לישראל, חודש שבו אמנם יש מלחמות, חודש שבו יש גם ניצחונות גדולים. ורבותינו אומרים, למה לא נאמר בחודש הזה ניצחונות? למה דווקא בחודש הזה מוזכר מילה שהיא לא ניצחון? אומרת התורה בגלל דבר אחד, כשבחודש כסלו יש שמחה וששון ועיקר, זה חודש שמח מאוד, ובגלל החודש הזה יש ניצחונות.
אם אנחנו היינו עצובים, לא היינו מנצחים. אם אנחנו היינו עצובים, היינו מפסידים. אתה יודע למה בסופו של דבר, אם ייתנו לצבא שלנו, הלוואי שיתנו. ואתם יודעים, אני אגיד לכם משהו, שאם לא ייתנו לצבא, שיקחו את זה בידיים שלהם נגד כל הממשלה. אם לצבא שלנו לא ייתנו ללכת עד הסוף, אחרי שאיבדנו כל כך הרבה חיילים, ואחרי שאיבדנו כל כך הרבה יהודים טובים ואזרחים, אם יעצרו את הצבא הזה, אני מאחל לצבא הזה, שילך עד הסוף גם בלי הממשלה. כי את הצבא הזה אסור לעצור. רק מסיבה אחת. הצבא לא היה מעודו, מימיו, שמח, כמו בימים האלה. אתה שומע את החיילים, אתה שומע המפקדים, אתה שומע את הילדים התאורים והקדושים, הצעירים שעוד לא התחילו את החיים, מוכנים למות למען עם ישראל. והם הולכים לשם בשמחה גדולה. ואומר רבי נחמן, כל היוצא למלחמה עם שמחה, ודאי שינצח בה. כי לא המלחמה מנצחת. השמחה מנצחת. כי שמחה מנצחת את כל ההפסדים. עצבות שווה הפסד. שמחה שווה ניצחון. אני מאחל לצבא שלנו שימשיכו להיות בכזו שמחה וכזה מורל גבוה. מורל ענק, מטורף. שעם מורל כזה אפשר לכבוש לא רק את עזה. אפשר לכבוש עם צבא קטן ומדינה קטנה עולם שלם. עד ביאת משיח צדקנו, אמן. קהל קדוש, בחנוכה ופורים, במיוחד אלה שקוראים ברכת המזון, בתקופה הזו של חנוכה ופורים, אז הם יודעים שאנחנו מוסיפים בברכת המזון תוספת על הניסים ועל הפורקן ועל הגבורות ועל התשועות ועל הנפלאות ועל הנחמות שעשית לאבותינו בימים ההם ובזמן הזה. רבותיי, בחנוכה אומרת הגמרא, מה אנו אומרים? כתוב שמה, עמדת להם בצרתם, רבת את ריבם, דנת את דינם, נקמת את נקמתם, מסרת גיבורים ביד חלשים ורבים ביד מעטים וטמאים ביד טהורים ורשעים ביד צדיקים. רואים אנחנו פה בנוסח שהיינו החלשים, המעטים, אבל האמנו באלוקים אחד. שאדם מאמין באלוקים אחד והוא שמח ויש לו מורל, הוא בסוף מנצח גם אם יש מולך מיליונים. זה מה שקרה לעם ישראל מאז ומעולם. השמחה הביאה ניצחון. אתם יודעים, יש לי בחור בן 39. היום הוא בן 47. 39 שנה הוא חי במרמור, איגור, עם מרמור עצום. הוא לא הצליח להתחתן. הוא היה ממורמר ברמה מטורפת, עצוב כל החיים שלו. כל הזמן שהיינו רואים אותו היה עצוב. מעט השם בגיל 39 הוא ניסה, הוא התחתן. ברוך השם. חצי שנה אחרי זה הוא קיבל את המחלה הארורה. עד היום הוא בן 47, הוא חי עם המחלה הזאת, הוא חי עם תרופות וכדורים, וזה הולך וחוזר, ועכשיו שוב חזר לו. אתה יודע, אמר לו רופא חילוני, שיוש, אלון, תקשיב, לא איזה אדם דתי, חרדי, שישב על כיסא באיכילוב. אמר לו רופא חילוני, אמר לו, דע לך, שהמחלה הזאת באה לך בעקבות הצבויות והסטרסים שהיה לך. כי אני רואה את התיק הרפואי שלך, כמה פעמים פנית לרפואה על דיכאונות וכדורים והרגעה. ואני שואל את עצמנו, אותי, את עצמי, אני, שאלה, האם דאגה מביאה פתרון? האם עצבות תפתור את הבעיה? האם דכתוך ודיכאון יפתור לי את מה שאין לי או חסר לי או כרגע לא טוב לי? לא. מה כן יכול להועיל לי, להחיות אותי ואפילו להשלים לי את החסר לי? השמחה. וגם אם לא קיבלתי את מה שאני כל כך רוצה, לפחות אני לא ימות מזה. כי בסוף שתקבל את מה שאתה צריך, אתה כבר תהיה חצי רגל בקבר. לכן אומרת התורה, דע לך, שמעלה את השמחה היא מעלה גדולה ביותר. אין לאדם עצמו ואין לסביבתו. שכידוע אומר רבי נחמן, עצבות נקראת שטן. אם מישהו פעם שאל איך נראה השטן, או איך נראה דמותו של שטן, תראה, אדם עצוב, השטן יושב בתוכו.
אומרת התורה הקדושה, שמח תשמח רעים אהובים. מה זה שמח תשמח רעים אהובים? בשבע ברכות שמברכים את החתן כלה, מה אנחנו אומרים? שמח תשמח רעים אהובים. עכשיו יש לי שאלה עליכם. מה זה שמח, תשמח? הרי מזמינת הערב רצתה כל כך לדבר על אדם לחברו, אז בוא רגע שנייה ניגע בנקודה הזאת. מה זה שמח, תשמח, רעים אהובים? איך אני יכול להיות אהוב לחבר שלי, ואוהב את החבר שלי, ואהוב אצל החבר שלי? אומרת התורה, שמח, תשמח. אחרי זה רעים אהובים. קודם כל תעבוד על מידת השמחה שלך. כשאתה תהיה אדם שמח, אז אתה תשמח, אתה צמח אחרים. וכשצמח אחרים, ודאי שאתה תהיה מתוך אהבה אוהב אותם, והם יהיו אוהבים אותך. כי כשאתה משמח מישהו, הוא רוצה להיות לידך ואוהב אותך. שמח, תשמח. רעים, אהובים. כשאדם רוצה להתחזק במידות הטובות בין אדם לחברו, הוא צריך להתחזק קודם כל בלחזק את השמחה שבו. כשהוא יתחזק במידת השמחה שבו, הוא יכול לחזק את כל הרעים האהובים שלו. כי כשאתה לא שמח שיוש, אף אחד סביבך לא ישמח. שאמא יושבת עצובה, כל היום מקנטרת, כל היום בדיכאון, בדכדוך, שום דבר לא טוב לה, לא מספיק לה, הכל רע לה, הילדים שלה לא יסבבו סביבה. לא ירצו להיות דקה לידה. הם יברחו ממנה. הלוואי ויהיה להם גם לאן לברוח. יש כאלה שזכו, יש להם לאן לברוח שיש להם אמא כזו. אבל אני אומר לכם, הילד הכי מסכן בעולם, האומלל הכי גדול מכולם, זה ילד שגודל להורים, לסביבה עצובה עם דכדוך, בלי שמחת חיים. תראו, יש ילדים, באמת, סליחה שאני אומר לכם, שאין להם הרבה בממון. אין להם הרבה כסף. זאת אומרת, כשאתה רואה את הילד הזה מהצד איגור, אתה אומר, הרב, דוק לי כמה הוא צריך, אני פה לתת. מה שצריך, אני פה לתת לו. אתה יודע, היו לי מקרים כאלה, ששאלתי מישהו, תשאל, מה הוא צריך, נראה לי שהוא צריך. ואמרו לי, כן, הוא צריך, אבל הוא לא רוצה. הוא טוען שיש לו הכל. פעם אחת נפלתי לסיטואציה כזו, שבאתי לד ואמרתי לו, אם אתה צריך משהו, אני כאן. הוא אמר לי, תראה, על מה אתה מדבר? אמרתי לו, צריך עזרה הבית, תגיד. הוא אומר, בבית צריך עזרה. אבל אם תגיע אלינו הביתה, אתה תגלה כמה עזרה אנחנו יכולים לעזור לכולם. אמרתי לו, איך? הוא אומר, יש לנו הבית, גיא, אין לנו הבית. לא משנה מה, יש לנו בבית, הוא אומר לי, ילד בן 13, 14. אומר לי, יש לנו בבית, גם אם אין לנו בית, מה שיש לנו בבית, יש לנו הכל. יש לנו שמחה, רב. בא, יש לנו שמח. כשאבא שלי חוזר, אבא שלי רוקד. אבא שלי רוקד איתנו. אבא שלי שמח איתנו. אבא שלי משמח אותנו. אבא שלי מכלום עושה הכל. ויש לי חברים, הרב, שיש להם הכל, הייתי אצלם בבית. ויש להם את המחשבים הכי יפים, ויש להם את הקיר הכי לבן וחדש, ויש להם את הדבר הזה של האור מהתקרה, שחבר שלי אמר שזה עלה לאבא שלו 20,000 שקל. ואתה יודע מה, הרב? לחבר שלי הזה שיש לו אור בבית ב-20,000 שקל, אין לו טיפת אור כמו המנורה שלי של ה-3 שקל שאבא שלי משמח אותי בבית הזה. התורה מלמדת אותנו יסוד גדול. כשאתה רוצה להיות נינוח, אדם כיף לאנשים, לכבד בני אדם, להיות אתה בסדר, להיות אתה אהוב, להיות אתה נאהב, אין מצב שיאהבו אותך אם אתה אדם עצוב. אין מצב שאפילו הבחורה שאיתך תרצה אותך אם אתה מלא בעצבות. יוצאת בחורה לשידוך, הפרצוף שלה ככה. מה שלומך? בסדר. מה... בוא נדבר, בוא נבין על מה. תחייכי. כאילו, מה לחייך? מה? למה אני צריכה לחייך? למה צריכה לחייך? תחייכי. למה צריכה? תחייכי, את חיה, נושמת, הלכת לפה, לא באת על כיסא גלגלים, ברוך השם. את יכולה לטעום, להרגיש את הטעם, תראי איזה טעמים יש בעולם. שיעורי אמונה לא עכשיו. מי צריך את המרמור הזה? אתה נותן לה 100 שקל, 100 שקל המלצרית, לא אוכל, לא שותה, הולך הביתה. אתה יודע מה זה לשבת עם בחורה ממורמרת? זה כמו לשתות שתייה מרה.
אתה ככה, לא, נכון? ככה, ככה זה כל החיים. ככה, מר. אני אומר לפעמים אצלנו, לבחורים שיוצאים לשידוך, אם זה יוצא לשידוך, צא עם חיוך של ג'וקר. קח לך, ככה, כמו הג'וקר, ככה, תמתח איזה חוט לאוזן, חייך ככה, כמו מפגר. תחייך. ככה, נמצא לך משהו הסדר. איך הסדר? ככה, תהיה עם חיוך. אנשים אוהבים חיוך. אנשים אוהבים שאתה מחייך להם. אנשים אוהבים שמחה. אנשים אוהבים לשמוח. אבל בשביל לשמוח, בשביל לשמח, צריך את אדם שמח. לכן לפעמים אני אומר לאנשים, לפני שאתה עוזר לכולם, תעזור לעצמך. כדי שתוכל לעזור לכולם. אתה כל כך עוזר לכולם, איך אתה תקבל כזו סתירה, שאתה תפסיק לעזור לכולם, כי אתה תראה שאתה נשארת לבד. אתה תראה שלעצמך לא עזרת. אתה רוצה לשמח, אין בעיה, אני בעד לשמח. אבל קודם כל תהיה שמח. כי לא שווה לשמח ולהיות עצוב. זה האדם המסכן ביותר בעולם. האדם העצוב שיושב וחושב שאין לו תקווה למחר. קהל קדוש, לא משנה באיזה סיטואציה פה כל אחד ואחד נמצא בחיים שלו. אני לא יודע. אני לא יודע באיזה סיטואציה את ואת נמצאת. אני לא יודע בסיטואציה, אתם נמצאים פה, אחים שלי. אני רק יודע דבר אחד. שמחה זו מעלה גדולה מאוד. זו מעלה שאם אתה קונה אותה ומשיג אותה ומגיע אליה, אתה מגיע לטופ שבטופ שביהדות. משה רבנו לא היה איש קטן. משה רבנו היה ענק שבענקים. ועליו כתוב, ואז ישיר משה את השירה הזאת. רבותיי, אדם ששר הוא אדם שמח. רוב האנשים ששרים, שרים, זה משמח, הם שמחים. אתם יודעים, אני לא יודע אם אתם יודעים, אבל בתקופת הקורונה הייתה את המכירה הכי גדולה בעולם של ערכות קריוקי. יעני, כל אדם שני בארץ נהיה אייל גולן. כן, כל בחורה שנייה הפכה להיות שרית חדדו. אבל בתקופת המלחמה הזו, אתם לא תאמינו, ב-40 ומשהו יום שעם ישראל נלחם בכל הגבולות, אתם לא תאמינו, אם יש משהו שחסר הכי הרבה בחנויות החשמל, זה ערכות קריוקי. אנשים קופצים, עתים, לרכוש ערכות קריוקי. למה? מרוב העצבות והרמה והסגור והאבלות והעוד צורה רע ועוד צורה רע, בא לאנשים לשיר. אומר משה רבנו, ואז ישיר משה את השירה הזאת. אחד הדברים שיכולים להחזיר לאדם את הנפש שלו, כתוב בגמרא, מסכת ברכות, שלושה משיבין דעתו של האדם, שלושה יחזירו לך את הדעת שלך, ישיבו לך את הדעת, מה הם? קול, מראה וריח. קול, מראה וריח. הבאתי איזה שיעור בהרחבת מול באור יהודה, אני הולך לתת את זה מצולם בפעם הבאה, אבל רק דבר אחד שתדעו, מה זה קול? תתחיל לשיר. תתחיל לשמוח. כל שיר, כל שיר. לא אמרתי לך לצאת להופעה ולצאת למסיבה. בבית, באוטו, כל שיר שים. בתנאי שזה עושה לך שמח. בתנאי שזה מרים לך את הנפש. בתנאי שזה מרומם אותך. תתחיל לשמח את עצמך. לפי הסוד של הדבר, מה זה כל מראה וריח? זה הטבע של הקדוש ברוך הוא. יש שם קול, יש שם מראה ויש ריח. הריח של הבריאה, ריח העשבים, ריח העצים, הריח הטבעי. הקול של הציפורים, של הרוח, של הגשם, של הגלים, של המפל, של הנחל, של הנהר. המראה שאתה רואה, משיבים את דעתו של האדם. אדם בשעה אחת, זורק את הטלפון הארור הזה באוטו, סוגר את האוטו,
שם את המפתח בכיס, יורד לאיזה מפל, לאיזה נחל, לאיזה נער, לאיזה אגם מים, ים, גלים, איזה מקום יפה, שעה עם עצמו, שומע את הטבע. בואי נה, אתם יודעים שהם אנשים, ככה אמרו לי, ואני סיפרתי זה אתמול, אנשים הולכים לישון בלילה עם יוטיוב דולק על דבר שנקרא Rain Music, יעני, מוזיקת גשם. כן, שיוש, התימנים עוד לא מכירים את זה. אתה שמעת על זה? מוזיקת גשם. יש ביוטיוב 10 שעות רצופות של מוזיקה של גשם. רעש של גשם. וככה הוא נרדם. למה? כי רעש של גשם מרדים. יש כאלה ששמים בבוקר להירגע, להתנחת עם הקפה. רעש של ציפורים. כן, באמת. ככה, 10 שעות. והוא כזה הולך כזה בשנתי. למה? מדלג. למה? יש לו רעש של טבע. תראו אנשים. יש להם בבית. אני לא יודע, זה הייתה תקופה בארץ, היה טרנד. היה תמונה, שהיא תמונה שמסתובבת עם אור. נכון? של תמונה של טבע עם מפל מים. זה היה כל בית בוחרי היה את זה, בן פורת יוסף. נכון? זה היה כזה תמונה, ואתה מדליק את זה על חשמל, וכאילו המים זורמים. נכון? וזה עושה כזה כאילו נחת לאדם. למה? הוא רואה נחל כזה מפל. אומר הקדוש ברוך הוא, 3, עושים לך השבה דעת. נגיד עכשיו אתה עצבני? נגיד עכשיו אתה מבולבל? נגיד שעכשיו אתה מתוסכל? נגיד שעכשיו אתה מרגיש חסר? אתה מרגיש גמור? אתה מרגיש לא טוב? אתה מרגיש עצוב? אתה מרגיש עייף? אומר הקדוש ברוך הוא, תראה, יש לך את 3 האלה בצד שאתמול הבאתי, ויש לך את 3 האלה שזה מקום אחד. שאתה שומע קול של טבע, לא צריך יוטיוב, לא צריך טלפון, לא צריך שמוע קולות של בני אדם שיציקו לך וייעצו לך ויכוונו אותך וכל אחד והחיתופל שלו, לא. בוא לטבע שתשמע את הקול של הציפורים, שמע את הקול של הגשם, שמע את הקול של הגלים, שמע את הקול שלי. תבוא תראה את המראות שלי, את הגלים. אסוף את הקול, תתנתק מהקול. שחת, שים לעצמך. בוא אליי, בוא אליי. שמע את הקולות שלי. תראה את המראות שלי שאני בראתי, ותריח את הריח של הבריאה שלי, אתה בשעה חוזר להיות בן אדם אחר לגמרי. רבי נחמן אומר, אדם שאין לו שעה, הוא איבד את הבן אדם שבו. תנסו את זה. הרי ללמוד על מעלת השמחה זה דבר גדול, נכון? אבל איך מגיעים לזה? זה אומר רבי נחמן. כל מי שרוצה להתבודד בשדה או ביער, או בכל קרבת מקום מים שנאמר, נחל נובע מקור חוכמה. למה? אומר רבי נחמן, מה שאני השגתי בטבע ליד הנחל, לא השגתי גם במקום של בית מדרש. למה? בית מדרש יש לפעמים רעשים וזה, לפעמים קנאה, זה כלפי זה, לא יודע, דברים, דיבורים, מה? אומר רבי נחמן, שעשיתי לטבע, לקחתי ספר, מה שהשגתי שם בטבע הבריאה, השגתי את צייה החוכמה שאליהם הגעתי. איך? נחל נובע מקור חוכמה. אז קודם כל לדעת, לא משנה מה אתם עוברים פתח תקווה, לא משנה מה עובר עליכם, כמה רמה, כמה מועקה, כמה עצבות חס ושלום, כמה אתם פגועים, פצועים, עצובים, תוסכלים, לא הולך לי, לא זורם לי, לא מסתדר לי. אומר הקדוש ברוך הוא, בוא, קודם כל סדר את עצמך, אחרי זה בוא נראה מה צריך להסתדר לך. איך מסדרים את עצמך? בוא אליי, צא לכיוון שלי, צא אליי, בוא תריח את הריח של הבריאה. כך כל בן אדם שמריח ריח של בשמים, מה נהיה לו? כיף בגוף. יש לו נחת בנשמה. כך תראו אותו מריח את הננה. אתה יש פה כאלה, איזה ננה רבנו, יש לי בכיס משהו בן פורד יוסף. איזה ננה רבנו. בוא תריח מה יש לי פה בכיס כפרה עליך, אתה שוכח מהננה. איזה וואלה קלעתי פה פרצופים, השם ימחה לי. אומר לך, איזה ננה. בוא כפר עליך, זה קצת מזכיר את הננה, זה ירוק, אבל זה עולם אחר, איזה ננה. ננה, שים בתי, רבנו קושקושון, בוא. אומר הקדוש ברוך הוא, יותר מכל העשבים שתעשנו בעולם, בואו תעמדו ליד העשבים שלי ותתחילו לדבר איתי, לעמוד שם אצלי, אני עושה אתכם שמחים. רוב האנשים שמעשנים,
האישון גומר להם את הבריאות, את החיים, את החושים, את הבית, את הכסף, את הכל, זה ענישה גדולה, זה איסור גדול בתורה. ודבר אחרון להגיד לכם לגבי המעשנים, זה אנשים שמאבדים בסוף את השמחה של החיים, כי הוא תלוי באישון ולא בקדוש ברוך הוא. זכרו את זה. יש אחד שאמר לי, מה, על מה אתה מדבר, רבנו? אם אני לא קם בבוקר לשתי שחטות, אין לי בוקר. אמרתי לו, אח שלי, כפרה עליך, אתה חייב רופא. למה? אמרתי לו, אתה חולה, מה יש לך? אם אני קם בבוקר ותלוי באישון, מה, אני ענן? אתה בן אדם. בן אדם אמור לקום להיות בסטלה טבעית. עם שמחה טבעית, למה? עצם זה שקמת, אומר רבי נחמן אומר. אתה קמת? אתה יודע כמה לא קמו? אתה קמת ואתה הולך, אתה יודע כמה קמו בבוקר עם כאבי שרירים וגילו שיש להם את המחלה בשריר של הרגל? אתה הולך, תגיד תודה. אומר רבי נחמן, אם היה אדם מלמד עצמו ורואה עצמו כמה טובות עשה הקדוש ברוך הוא איתו, היה מתמלא בשמחה מיד. רק מה, הוא לא רואה כמה השם עשה איתו טוב, שיוש. תמיד רואה מה אין לו, מה חסר לו, מה הוא לא קיבל, למה הוא קיבל והוא לא, למה הוא יש לו והוא לא, למה... גמור. עצבות פוגעת לא רק בנפש של האדם, גם בגוף. אני דיברתי עם איזה מישהי, עם מטפלת רגשית. היא טוענת טענה מאוד שלא לא, לא, לא הכרתי אותה, כן, דרך אגב. היא אומרת שרוב האנשים ש... נגיד היו רזים ובסדר, ופתאום בשנייה אחת ככה תפחו, היא אומרת שזה מתוך אכילה רגשית. הם מרוב שיש להם עצבות, הם לא יודעים איך שמח את עצמם, הם אוכלים יותר מדי. מתוך שהם כל כך עצובים, הם לא יודעים איך שמח את עצמם, אז הם מחפשים משהו לאכול לשמח את עצמם. והם לא מבינים שזה נקרא אכילה רגשית. הם לא באמת רעבים. בגלל שיש להם רגש, יש להם נפש עצובה, יש להם נפש חסרה, נפש שהיא גמורה, אז הוא מחפש משהו לשמח את עצמו, והוא תולה את זה באוכל. כמה צריך לקחת על עצמנו קבלה אחת פתח תקווה? במיוחד בתקופה העצובה הזאת, עם הבשורות הקשות והמראות האלה, והמראות הקשים. אנחנו פה בכניסה לשיעור הזה התבשרנו על עוד חיילים הרוגים. והם, לצערי, איגור, אלון, הם רק מתווספים, שיוש, ומתווספים, ומתווספים, והלוואי שזה כבר יהיה הסוף. ועוד אנשים עצובים, ועוד אנשים תוסכלים, ועוד אנשים שאיבדו את היקירים מכל. איך ממשיכים? איך מתקדמים? איך מרימים את עצמנו מכאן? אומר רבי נחמן, הולכים לעבוד על מעלת השמחה שלנו. הולכים לעבוד על המעלה הזאת שנקראת שמחה וססון ועיקר. למה זה מסתיים שמחה וססון ועיקר? יש הבדל בין שמחה לבין ססון. אבל מה זה ועיקר? אז יש שאומרים שזה הדבר הכי יקר, ויש שאומרים שזה העיקר. שניהם, עיקר ויקר, הם שמחה וססון. תהיה בשמחה. תהיה בשמחה. קשה להגיד, לי לפחות קשה להגיד את זה. לא פשוט לי להגיד את זה פה, דווקא מול הקהל, מול המצלמות. כשאתה פוגש הורים שכולים, הורים שקוברים ילדים, אני פוגש כאלה כבר שבועיים וחצי רצוף. אני פוגש הורים שקברו את היקר להם מכל. קשה לבוא לשמח אותם. קשה לבוא לנחם אותם, מחילה. בטח שעוד יותר קשה להחדיר בהם עכשיו בתקופה הזו שמחה. אבל אם יש לכם לב יהודי, ויש לכם, אם אתם מכירים מישהו ב... סיטואציה עצובה, קשה ומרה, במיוחד המכה של לאבד ילדים. אל תיקחו אותו למסיבה. משם ראינו, כבר לא חוזרים.
אל תיקחו אותו לעשן. משם הבנו שמשם לא נהיים יותר מאושרים. אל תיקחו אותו לשום תאווה. קחו אותו למקומות שיש שם קולות נעימים, מראות טובים וריחות נעימים. בפשט, קול זה דברי תורה. בפשט, קול זה שיעור תורה. בפשט, קול זה נגינה ושירה. בפשט, קול שמשיב דעתו של האדם זה לשמוע כלי נגינה, זמרה, שירה ודברי תורה. זה הפשט של הקול. בפשט של המראה זה יהיו עיניך רואות את מוריך, את רבותיך, ללכת לראות את הרב שלך, זה מביא נחת לאדם. לראות ספר תורה ממולך, אתה פתאום לא עצבני, לא בא לך לקלל, אתה לא רב, אתה עם ספר תורה. מראה זה קברי צדיקים. איך שאתה משתתח עליהם, אתה מתחבר ומתעבר את בך, נשמה שאתה צדיק, ויש בך אתנחתה, יש לך נחת. מראה זה אפילו מאכל, שאוכל מרגיע את נפשו ועושה סוב על האדם. הוא בא רעב, הוא עצבני. הוא אוכל, הוא נהיה סבר, הוא רגוע. לכן בפשט מראה זה תורה, זה ערב, זה קברי צדיקים, זה מאכל, זה מראה שמשיב דעת. והריח בפשט זה הבשמים. זה להריח בשמים, לברך על עצה בשמים, מיני בשמים, עשווה בשמים, עצה בשמים, תלוי מה אתה מריח. זה מכניס שמחה. אפילו שתדעו לכם, יש כאלה גברים שמזלזלים בזה. אני הייתה לי בשבת שיחה עם הבן שלי, שנשוי עוד מעט 3 חודשים, אמרתי לו, אם אני אשמע שפעם בשבוע או פעם בשבועיים לא הוצאת את האישה שלך לאיזה כוס קפה, לאיזה הוגיה בחוץ, לא ביקשתי לך ללכת למסעדות ולהיות, לא. צא לשתות קפה, לך תאכול, לך תאכל איתה, לא יודע מה, בורקס. שב איתה אפילו מצידי באיזה לא יודע מה, באיזה מקום, שב איתה בחוץ. תוציא אותה מקירות הבית. תוציא אותה מתוך הדבר הזה שנקרא בית, זה בית זה טוב, בית זה צריך. צא תתברר, שב שעה, שב שעתיים, שמע אותה, שהיא תשמע אותך. שב תדבר איתה, שב תשמע לה, תקשיב לה. שב, תחווה את האווירה שלה בחוץ. יהיה לך קול לשמוע, אתה תעשה לה נפש טובה גם לעצמך. אתה תראה אותה לא כמו שאתה רואה אותה בבית. זה לא דומה לראות אישה בחוץ לבין לראות אותה בתוך הבית. לך, תריח אותה בחוץ. זה משיב דעתו, משיב את הדעת של האדם. אז בסדר, אתה בתקופה לחוצה של 2-3 חודשים, לא יודע מה, אני מבין. אבל יש לך ערב פנוי. יש לך, אל תשקיע אותו בחברים. קח את אשתך. יש לך בעיה כלכלית? לכולם יש 100 שקל בכיס. תאמינו לי. ואם אין, לך תשיג 100 שקל. צא איתה לאיזה שיבולת השרון פה בעוד השרון לא רחוק ממכם. פיצה עולה שם 20 ומשהו שקל. 2 כוסות נס, עוד 25 שקל, 50. אתה עומד על הקופה, גם לא צריך להשאיר שם טיפ. אתה רוצה ללכת לדקדוקים של דקויות של דלק? כמה? 10-20 שקל דלק? אתה ב-70 שקל נתת לעצמך שבוע, שבועיים קדימה של נחת לך וגם לה. אמרתי לו, אם אתה תזניח את זה, אתה מזניח את עצמך. זוגיות זה כל הזמן להתחדש. ליאור גניש עושה הרבה דיאטות והרבה תפריטים לאנשים. אתם יודעים מה הסוד שלו? לאכול כל 2-3 שעות. כמויות לא גדולות, אבל לאכול. אני אומר לו, ליאור, מה, 5-6 פעמים ביום? כן, הוא אומר לי. 5-6 פעמים ביום. אומר לו, מה, מזה מרזים? הוא אומר לי, אם לא תאכל בכלל, לא תאכל פעם אחת תשמין. אתה תתנפח מהאוויר. הוא אומר, הגוף צריך סירקולציה. הגוף צריך שיכניסו לו ושהוא יוציא. שיכניסו, שהוא יוציא. וזה שמכניסים לו והוא כל הזמן עובד, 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 מרוב שאתה נותן לו לעבוד נכון, הוא גם עובד על השומנים והשאריות שיש בגוף והוא משיל אותם.
אם כל דיאטן מבין, או לפחות ליאור גניש, פיטנס, כן, ליאור מבין שזה מה שצריך אדם כדי להיות בריא יותר, וזה תזונה נכונה, וגם בריאה, וגם לא משמינה, וגם מורידה, מה זוגיות? היא צריכה תמיד תמיד סירקולציה. כששאלו אותי אתמול, מה זה ריח טוב? בפשט. אמרתי, ריח טוב משיב דעתו של האדם. כשאדם מגיע הביתה, ומהרצפה יוצא לו ריח של הרצפה הזו, איזה חומר ניקוי. זה עושה לו נחת. שאישה, אפילו אישה מריחה את בעלה, ויש לו ריח של ספיצטיק ולא בצ'כי שהזיע כבר שבועיים. יש כאלה שמזניחים את זה, מכילה. אני נפגש עם נשים שאומרות לי, אני לא יודעת איך להגיד לו, שאני אומרת לו, נפגע, יש לו ריח, כאילו, תתקלח. רבותיי, ריח רע מביא אווירה רעה. לכן שלושה משיבים דעתו של האדם, אחד מהם זה ריח. שיש לך ריח נעים, שאתה נכנס הביתה של מאכל, ריח של ניקיון, ריח טוב, ריח בגוף. מה, יש גברים לצערי, אני אומר את זה בצער גדול, הוא מריח ריח של בוסם שהוא כל כך אוהב, הוא כל כך מפגר שהוא הולך אחריה בגלל הבוסם שלה. הוא עושה קר, תגיד לי אתה מטומטם, אתה, יש לו אף של כזה זוהר ארגוב בן פורת יוסף. כאילו מסניף כל היום, בואי נה, יא פינוקיו, תחזור. אבל למה הוא הולך? כי זה ריח. לכן אישה יש איסור בחוצות רבים ללכת בריח, שתשימי לעצמך, אבל ריח שהוא ממש, יש כאלה שתבח שמו מכניסות את הגוף לתוך הבוסם ומוציאות אותו ויוצאות החוצה. כאילו... קל קדוש, באמת. אני שמח שנגעתי גם בעצבות, גם בשמחה, גם שזה לנו, גם לסביבה שלנו, גם בעניין השבת הדעת. אני לא... מבסוט אתה מהריח, אה? אתה מבסוט אתה, אה? נראה לי אתה השתבח שמו לעד. ארבעה נפטרו בגיל 120. אחד מהם זה רבי עקיבא, כן? משה רבנו, רבי יוחנן. כן, אבל לא משנה עכשיו, לא נכנס עכשיו לגמרא הזאת. למה רבי עקיבא הגיע לגיל 120? כתוב שרבי עקיבא הוא ממשיכו של משה רבנו. מה שמשה לא קיבל, אמר לו הקדוש ברוך הוא, עתיד לקבל עקיבא, בני. שאמר לו עתיד לקבל עקיבא, בני, התכוון מה? לתת לו את התורה שבעל פה. אז משה ניבל ששמע את זה. אבל אומרים במדרש, הקדוש ברוך הוא לא סתם נתן לעקיבא את התורה שבעל פה. נתן למשה את התורה שבכתב ולעקיבא שבעל פה. למה? מה משה לא אומר? מה המידה שהייתה למשה הכי גדולה? המידה הכי גדולה? הענווה. הענווה שווה שמחה. משה היה שמח. אומרת התורה, אמר לו, יבוא אחד שמח לא פחות ממך. קוראים לו עקיבא. עקיבא בן יוסף. ובגלל מעלת השמחה הגדולה שתהיה לו, אז יהיה לו גם ענווה, וגם דרך ארץ, וגם תורה, וגם מעשים טובים, וגם אדם לחברו. שהרי עקיבא בסוף, שלחו לו 24,000 תלמידים, עקיבא היחיד שלא הלך, היחיד שלא נפגע, היחיד שהקדוש ברוך הוא לא נגע בסערת ראשו. הלך יביא בסוף את החמישה הכי מובחרים. אמר לו משה, אמר לו משה, אמר לו הקדוש ברוך הוא, עקיבא יהיה ממשיך שלך, למה? זה אדם עם שמחת חיים. ומי שיש לו שמחת חיים יכול לחיות עד 120. איך כותבים עין? כאילו שאתה כותב עין, כמה קווים למעלה יש? כן, משהו כזה, כמו שעשית, ככה, כן. ככה. כן, כן, כן. מה הדפוס אתה? בלבלת אותי גם באמא. ככה, נו. זה עין. מה שלוש? באמא שלך, כאילו התעסת עכשיו חללית לחלל, רגע. יש מורות ללשון. שי, נכון, ככה. עין זה שני פסים למעלה, ואחד למטה. ושין זה שלושה למעלה. אומר הקדוש ברוך הוא, תראה מה זה. ההבדל בין עצבות לשמחה פשוט.
אדם בשמחה עולה, עולה, עולה. אדם בעצבות, כל מה שעולה ועולה, יורד לו למטה. אדם שיש לו שמחה, הוא רק בעלייה. אדם בעצבות, גם אם הוא היה בעלייה בגלל העצבות, שני אלת שלג בפס השלישי למטה. אתה נזרק החוצה, למה? יש לך עצבות, יא חמור. והעצבות נשפח מנה כל הטוב שאספת. יש איזה אחד, מורן כתבה לה כבר עכשיו את זה בתור תקציר, נכון? אלת. יש לי שאלה, כתוב נגילה ונשמחה. למה כתוב נגילה ונשמחה? למה נשמחה? למה לא נגילה ונשמח או נגילה ושמחה? למה נגילה ונשמחה בך? מי יודע להגיד לי? מה זה נגילה? גילה. רינה, דיצה. מה זה ונשמחה? אומר הקדוש ברוך הוא, ונשמחה לא רק מלשון נשמחה, מלשון שמחה, אלא שמה, מה שאתה אומר, לא קרי, לא תקרא, תשמע. נגילה ונשמחה. אומר השם, נגילה ונשמחה. אני סמוך רק למי שיש לו גילה, שמחה, רינה ודיצה. אתה רוצה להרגיש אותי קרוב אליי? תתחיל לשמוח. נגילה ונשמחה. כי אם תהיה בעצבות, לא תרגיש שאתה אתה לידי. אתה רחוק ממני. אתה רחוק ממני. פתח תקווה, אני מקווה שהתחזקנו. אני מקווה שנתחזק. אחד מהאחרונים הקדושים שבקדושים, שמלא אותנו שמחה, זה רבי נחמן. רבי נחמן העיד על עצמו פעם מול רבי נתן ואמר לו שמעלת השמחה היא המעלה הקשה ביותר להגיע אליה. וכמה צבויות תקפו אותי בחיי ואני עובד על מעלת השמחה שלי. עד שאמר שהרי אני רוצה לקיים את שמי או שם אמי. אמר, אני רוצה להגיע למצב שיזכירו אותי ואת שם האמא שלי. אמר לו, איך? אמר לו, בזכות השמחה שלי, אגיע לכך. אמר רבי נחמן, רבי נתן, יום אחד כל העולם יכיר אותי. כי אני אגיע למעלת השמחה הכי גדולה בעולם, ואז יזכרו את השם שלי. וזה יהיה בזכות השם של אמא שלי. רבי נחמן בן שמחה. רבי נחמן בן שמחה פייגה. הוא אומר, אני זכיתי שיזכרו את השם של אמא שלי, אבל שיזכרו איך הגעתי לזה, בגלל השם של אמא שלי, שהגעתי למעלת שמחה. רבי נחמן בן שמחה. אתה יכול להגיע להיות רבי נחמן. איך? תגיע לשמחה. תגיע לשמחה. השם ישמח את כולנו. מצווה גדולה להיות בשמחה. להיות בשמחה? תמיד. כן, כן, הבן שלי, מור מנה, השם יברך אותך, צדיק שלי. שלאימא שלך יהיה רפואה שלמה. רפואה וחיים. בשורות טובות. ישועות ונחמות, יש לך אימא טובה. ואימא מיוחדת. והקדוש ברוך הוא יברך אותה. אנחנו גדלנו עם לימור ביחד בגבעת אולגה. ולימור אישה צדקת וטובה. השם ייתן לה רפואה וחיים ואריכות ימים, אמן ואמן. קהל קדוש, מצווה גדולה להיות בשמחה. מצווה גדולה להיות בשמחה, להיות בשמחה תמיד. מצווה גדולה להיות בשמחה, יאי יאי. להיות בשמחה תמיד, מי שמאמין לא מפחד, את האמונה לאבד, ולנו יש את מלך העולם, והוא שומר אותנו מכולם.
מי שמאמין לא מפחד. וואלה, החיילים בעזה יותר שמחים ממכם. שתמיד נצחק ונחייך ושבח שמו לעד. אני רוצה להגיד לכם, פתח תקווה, לפני שהולכים, שלושה דברים אני רוצה ממכם ואיתכם לפני שיוצאים מכאן. קודם כל, ראשית כל, להגיד תודה רבה למי שהזמין את השיעור בעילום שם. מגיע לה תודה מאיתנו, תודה. תודה, תודה, תודה. תודה לגילור יוסיפוב שהוסיף את הצילום והעריכה היום, שהשיעור הזה כולו מוקדש, מגיע לו. השיעור כולו מוקדש להצלחת החיילים, רפואת הפצועים והשבת החטופים. עוד דבר, חבר'ה, מי שרוצה לדעת איפה אני אהיה באזור שהוא גר בו, פשוט, יש לנו תוכנה שמנוהלת על ידי אפליקציית גוגל מפס, בסדר? כשאתה כותב עיר ואת השם שלך, אז התוכנה מזהה את העיר, ולפי העיר עד 10 קילומטר רדיוס שולחת לך פלקט ופלייר שאנחנו מחר או היום בעיר שלך. אם עכשיו תרשמו את המספר שאני אתן לכם, שמרו אותו באנשי קשר בזיכרון, אחרי ששמרתם תשלחו הודעה, צרפו אותי, צמד מילים, צרפו אותי, שם שלכם ועיר, יצרפו אתכם. עכשיו אם אתה רוצה גם בת ים, גם משנה איפה מה, תכתוב אפילו כמה ערים, אבל קח בחשבון, כל עיר שכתבת, סביב העיר הזאת, 10 קילומטר רדיוס. סבבה? סגור אהוב שלי, מצוין, טלגרם זה ערוץ מדהים שיש לנו. אז מי שרוצה יתחבר לשם בכלל פצצה. המספר לעדכונים, מי שרוצה להיות מעודכן תמיד איפה יש שיעור בעיר שהוא גר בה, הוא 050-63-222-63. אני אחזור, המספר לעדכונים הוא 050-63-222-63. דבר שני, מי שרוצה להזמין שיעור תורה לעיר שלו, לבית כנסת שבו הוא גר, או נמצא, מתפלל, גר ליד, לבית שלו, אפשר להזמין למספר שעכשיו אני אתן, אפשר לעשות שיעור תורה לכל הקדשה, כמו שלאחרונה, העם שלנו קדוש, מקדיש הכל לרפואת והצלחת החיילים שלנו, שזה דבר מבורך ביותר. אין דבר גדול יותר מזיכוי הרבים. המספר להזמנת שיעור זה 052-977-10-33, אני אחזור, המספר להזמנת שיעור 052-977-10-33. אני רוצה להגיד תודה למזמיני השיעור הזה. בזכותם, מגיע להם, מגיע להם באמת. בזכותם, הארגון הזה קיים, הערבים האלה מתקיימים, הארגון הזה מתקיים, משלם מזכורות, בזכות מזמיני השיעורים. פתח תקווה, ספסיבה אגרומנה. תודה רבה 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 רבה. היה לי שיעור מתוק איתכם, היה לי שיעור שמח איתכם, ובעיקר למדנו להיות שמחים הרבה יותר בחיים, ואני מקווה שכך יהיה. איך היה שיעור, שי? איך היה שיעור, שי? כן, איגור, איך היה שיעור? אוהב אתכם. קהל קדוש, ברוכים תהיו, רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא זכות ישראל, ולפיכך בהם תורה מצווה שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו, יגדיל תורה ויאדיר קדיש.